הובילה אותו לפתח אפליקציה שמסייעת בהתמודדות עם הרגלים כפייתיים. אז אנחנו נאמר בוקר טוב לעומר, מייסד אפליקציית סולו אונו. אהלן. היי, עומר ביאלר. בוקר טוב. מה שלומך? איך אפשר להמשיך ככה אחרי בגין ו... גם לבגין היו הרגלים כפייתיים, אני בטוחה שגם לא היו הרגלים כפייתיים. מה היה ההרגל הכפייתי שלך? אז אני מתמודד עם תלישת שיער, שזה מה שנקרא טריכוטילומניה. זה קורה לי מהזקן, ואני מתמודד עם זה הרבה מאוד שנים, והרבה זמן ניסיתי להפסיק, ואני בעבר גם עישנתי סיגריות, והצלחתי להיגמל מסיגריות, ומהדבר הזה לא הצלחתי לגמרי להיפטר, וזה מה שהוביל אותי בעצם לנסות כל מיני דברים, ובסוף לפתח את האפליקציה שהיום... שהיא עוזרת לנו להימנע מכל ההרגלים האלה. איך אפשר בכלל דרך אפליקציה? כן. אז קודם כל, האפליקציה פונה לכל מי שיש לו הרגל שהוא סוחב איתו הרבה שנים. זה יכול להיות, בין אם זה כסיסת ציפורניים, תלישת שיער, חיטוט בעור, הרבה דברים כאלה, אבל גם דברים אחרים כמו עישון, מריחואנה. יש אנשים שהיום גם הורידו אותה להתמכרות לפורנו ודברים כאלה. אז איך באמת, איך זה עובד? אנחנו רואים קצת את האפליקציה ברקע שלנו לצדך. אז בעצם היא נוצרה בהשראת טיפול CBT שאני עברתי בעצמי, טיפול התנהגותי קוגניטיבי, ובעצם התרגילים שם נועדו, באפליקציה תרגילים שנועדו להעלות מודעות כדי לפתח שליטה על ההרגל. אז יש שם כל מיני תרגילים יומיומיים שאפשר בעצם להתחיל אותם, מאותו רגע הבן אדם לוקח סוג של מחויבות מול עצמו, שעכשיו הוא ישתדל יותר, ואז ממש האחריות עוברת אליו, והוא מנסה לעשות את ההרגל פחות, כשההרגל קורה הוא מדווח עליו, לאורך זמן שמדווחים האפליקציה עוזרת ללמוד את דפוס ההרגל, באיזה סיטואציות הוא קורה, מה הטריגרים, מה הרגשתי באותו רגע, וככה לאט לאט בונים איזשהו... אז זה לא אובייקטיבי, אתה צריך להיות זה שמדווח על עצמך. לגמרי, האחריות עליך. וואו, זה יכול להיות מורכב. לא, אבל זה מתחיל ברצון, זה הרי תמיד מתחיל ברצון לעשות איזשהו שינוי, אבל הרצון, למדתי את זה לא מזמן, זה נקרא Immunity to Change. אנחנו רוצים לשנות משהו, אבל מערכת החיסון ההתנהגותית שלנו מונעת מאיתנו לעשות את זה. אבל אם אתה שנייה, אז זה מתחיל ברצון, ואתה עושה את המעשה, ואתה מוריד את האפליקציה, ומתחיל להזין, זה לקיחת אחריות. פה זה עליך. אני חושב גם שכל בן אדם שסוחב איתו הרגל שלילי הרבה שנים, שהוא רוצה להיפטר ממנו, כל אחד, כולם מכירים את ההרגשה הזאת של ממחר אני מפסיק, כמו ממחר דיאטה. ואם לקחת את ההחלטה הזאת מול עצמך 30 פעם, וכל פעם לא הצלחת להפסיק יום אחרי, אז אתה קצת יותר מתוסכל, ואז אתה מחפש פתרונות אולי יותר רציניים, אז מי שזה לא ממש מפריע לו, אולי זה לא המקום הנכון עבורו, אבל מי שממש רוצה לעשות שינוי, אז כן צריך לבוא... אז אני בעצם מתחילה, מזינה, חיטטתי באור עכשיו כי משהו לחיץ אותי. אז קודם כל את נרשמת, בוחרת הרגל, לא חייב להגיד מה ההרגל, אפשר לשמור את זה פרטי לגמרי, יש הרבה אנשים שנבוכים להגיד, ואז האפליקציה לא יודעת אפילו מה ההרגל, לשמור על פרטיות. אחרי שעשית את זה, את מתחילה, את יכולה או לתרגל באופן חופשי את התרגילים, או לעבור, יש כמו מסלול כזה של דואלינגו, שעושים שלבים הדרגתיים, אז אפשר או לתרגל חופשי, או לתרגל מודרך, ובעצם לרוץ, להתחיל לנסות, ולנסות להשתפר. זה בשימוש עצמו באפליקציה, ויש לנו גם תוכנית של חודש, בסגנון אבא חטוב, שהיא כאילו תוכנית של חודש, עם שיחת זום שבועית, עם קבוצה, שאתה נכנס אליה, ומאותו רגע חודש ממוקד מקדיש לדבר הזה, כמו להיכנס לדיאטה נגיד, שאתה... כמה זמן לקח לך להיפטר מתלישת השיער? אז כמו שאמרתי מקודם, הקבוצה הזאת של ההרגלים, תלישה, כסיסה, זה קבוצה של הרגלים שנקראת Body Focused Repetitive Behavior, זה הרגלים ממוקדי גוף, והבעיה איתם שהם מוגדרים בזה שהרבה אנשים לא מצליחים להיפטר מהם. וזה גם המצב אצלי, אני חי עם זה. הצלחתי להפחית את זה משמעותית, אני חי עם זה הרבה יותר בשליטה. זה סוג של יציאה מהארון, כל הדבר הזה שאני מדבר על זה בפתיחות בכלל. זה היה סוד מאוד גדול הרבה שנים, לא דיברתי על זה. מתי זה תקף אותך? אני לא זוכר ממש מתי זה התחיל, כאילו, זה, אני חושב לפחות 10-15 שנה, בעצימויות. מתי זה פוגש אותך? מתי אתה עושה את זה? אני לא אוהב להיות לא בשליטה, וזה מרגיש לי שאני לא בשליטה. זה קורה לי כשאני או במצבים של סטרס גבוה, או בפוקוס גבוה בעבודה, או כאילו בכל מצב שהקשב שלי מופנה למשהו אחר, אז הידיים שלי כאילו קצת עם חיים משל עצמם, וכאילו כל מי שמתמודד עם הרגל כזה אולי יזדהה, אבל אם היד שלך עולה 100 פעם ביום, כמה פעמים תצליח להוריד אותה אקטיבית? אבל אני, זה מה שנקרא, סליחה על הערת ההדיוט, אבל פשוט אם אתה תתגלח, לא יהיה לך מה למרות, ואז אתה בסדר. זה כל כך במקום. לא, זאת השאלה הראשונה ששואלים, אז קודם כל אני אגיד, אשתי אוהבת הזקן, אז זאת תמיד התשובה שלי, ואני גם אשאיר אותו כי אני רוצה, אבל חשוב להגיד, אצלי זה עוד מקרה, אפשר להגיד יחסית קל. רוב המשתמשים באפליקציה הם משתמשות, יש הרבה נשים עם
קרחות באזורים בשיער, ולגלח את השיער זה מעשה יחסית, יש כאלה שעושות את זה, אבל זה בקיצון, יש כאלה שתולשות גבות, ריסים, לא פשוט, ושוב, מי שכוסס ציפורניים, כאילו לא תמיד יש את האופציה, זקן זה כאילו קל להוריד, לא תמיד יש את האופציה להוריד. ההכשרה שלך היא פסיכולוגית או טכנולוגית? אז אני למדתי תואר ראשון פסיכולוגיה, אבל אני לא מטפל, וגם חשוב פה לשים את הכוכבית הגדולה שהאפליקציה היא לא טיפול, והיא לא מחליפה טיפול, וזה גם כתוב בגדול, זה לא טיפול. אז אני מגיע מרקע בסיסי בפסיכולוגיה, אבל אני לא מטפל, וקראתי הרבה מחקרים בתחום, התייעצתי עם הרבה פסיכולוגים. יפה מאוד. נאחל לך בהצלחה, איך תגובות המשקיעים? מה זה? משקיעים יש? בינתיים אין, אני עושה את זה בינתיים בוטסטראפ, במימון עצמי. בוטסטראפ. וואו. כל הכבוד לך. סולו אונו, עומר. תודה שבאת, נפתחת כאן אצלנו. ממש, כל הכבוד. אולי עזרת להרבה אנשים. אני מקווה שירשמו. תודה רבה. אתמול הייתי